עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור, בואו נחליט שנגיד פעם אחת פאקר ופעם אחת פקר. אגב, כותבים את זה עם A ו-A זה A. תודה. לא, A זה A, זה מה שהוא הסביר. זה מה שהוא הסביר. בוא, מה שהוא הסביר, הסביר, אבל השמעתי לך עכשיו. כמו פקאג'. השמעתי לך עכשיו. השמעתי לך עכשיו את ה... This is my package. You have a package. איפה סוזי? איפה סוזי סורפרייז שצריך אותה? I have a package. This is my package. One for me and one for you. גדול. Yeah, tell me where. In our post office in the... איפה? In the... לא זוכר. אחת. מה אומר המסית הלאומי? אנחנו לא בשביל לשרת מיסים ולשרת בצבא, בשביל שלטון שלא משרת בצבא. תגיד לי, חתיכת חוצפן, כמה פעמים אני יכול להסביר לך שכל הליכוד שולחים את הילדים שלהם לצבא, כל מצביעי הציונות הדתית משרתים בצבא, חצי ממצביעי ש"ס לפחות משרתים בצבא, יש חצי מיליון חוזרים בתשובה, כן, בגימל, ויש עוד כאלה שמתגייסים בקרב חרדים. במינימום זה 52 מנדטים. אתה, מר לפיד, הגוש שלך במקרה הטוב, כן, הוא 46 מנדטים. 52 מנדטים משרתים בצבא ומשלמים מיסים. משלמים מיסים, מי שישמע, יש מישהו שלא משלם מיסים? מה זה הקשקוש הזה? מה זה ההסתה הזאת? מה זה האבל הזה? מה זה השטויות האלה? מה עוד פעם עם השקר הזה של הצבא? מה עשית בצבא שאתה כל היום מדבר על הצבא? היית כתב במחנה. לגבי הצבא, הם לא מתגייסים. ולמה כל ההתעקשות החרדית עכשיו על פסקת התגברות ברוב של 61? כדי שנתניהו ימלא את מימת הדין? לא. את גפני וכפתור הזהב, התקנה אותי ענת שלנו דודוב ביידיש, זה כפתור זהב, גולדקנופ, לא מתעניינים באמת במשפט של נתניהו. הם רוצים שהכנסת תעביר חוק, שאפילו הקומבינה של חוק טל, שאין בה שוויון בינינו לבין החרדים, אין בה שוויון, יש שם המכסות והמכסות קטנות, אפילו זה יהיה מיותר. הם יעבירו חוק תלמוד תורה, ויגידו, מי שלומד תורה בכלל לא יקבל צו. זה כמו החרדים הירושלמים הקיצוניים, שמשביטים את כל המדינה ומפרקים וחוזמים את עצמתים, לא כי מגייסים אותם, כי הם לא רוצים ללכת ללשכת הגיוס לקבל פטור. אז כל זה הולך להיות עכשיו חוקי, וכן, אחוז הגיוס בלפחות שתיים ממפלגות הקואליציה הבאה הגדולות, נמוך מאוד. אצל החרדים האשכנזים אפס כמעט. אגב, נצח יהודה וכל הכפיר וכל זה פרסה. זה לא חרדים, זה חרדלים, זה שבבניקים, זה לא חרדים הארדקור. ואצל ש"ס... מה זה שבבניקים? ש"ס יותר מתגייסים, אבל רחוק עדיין מאוד. מאוד מהציבור האחר, הכללי, החילוני, המסורתי והציונות הדתית שמתגייסת בהמוניה. שתיים. מי זה יהודי? מי שאימא שלו יהודיה? לא, רגע, דקה, אבל אתה הולך לפי מדינת הלכה. החוק השבות הוא חוק האזרחי, אז כנראה שאבות המאזדים טעו, והיו צריכים לא, לקבל פה הכלים של מדינת הלכה. חוק השבות מדבר על לאום יהודי, לא מתיימר להחליף את ההלכה. מה זה לאום? גוי הוא בלאום יהודי? מה אתה מקשקש? לא, בן אדם. מה זה השטויות האלה? שאבא שלו היה יהודי. לא, וסבא שלו היה. הוא יכול להשתייך לבן זוג שלו. וככה זה עבד 73 שנה, וככה זה הביא לפריחה, ולהפיכתנו למדינה, למעצמה, לא למדינה, גם בכלכלה וגם בצבא. ואת כל זה אתם חבורה של קנאי דת מנסים לפרק. אתם פשוט עזועים. אתם אני רוצה להגיד לך, אילון, כן, שכל התפיסות העולם שלך לא מוסיפים לך כבוד בעיניי, ושהילדים שלך יתאהבו, שאנשים שילדים שלך יתאהבו והביאו בני בנות זוג הביתה, ופתאום אתה תגלה שזה לא בדיוק היהודי, מה אתה עושה? אז שהילדים שלך יתחייצו עם גודים גויים. על זה אני מדבר, זה לא מעניין אותך. אפילו ראש המחנה האמוני, המנהיג הדגול של מחנה האמוני, התחתן עם גויה שהתגיירה בגיור קונסרבטיבי, שהיום אתם מדברים על הקונסרבטיבים והרפורמים יותר גרוע מאשר על האוטנטוטים. וזה ראש שלך מגיל, אתה גזען שקשה לתאר את זה. ואת מתבוללת. אתה לא מתייחס לאנשים בכבוד. בימיי ילד שמשרת בצה"ל, שהוא לא יהודי על פי ההלכה, אבל מקריב את חייך, הוא יותר יהודי ממך ומכל החבורה שלך. סרן גרמן רוז'קוב, שלא היה יהודי. אנחנו לא רוצים התבוללות.
וזה השיח מגיל של לחפש בציציות, באיזה אחוז, באיזה בדיקה ב-DNA בדם, אתה יהודי, זה משהו שגורם נזק אדיר. זה אנחנו. זה המועדון. זה המועדון. אתם מוציאים יהדות. אתה מוציא שם רע לבעל שם. זה המועדון. הם לא צריכים לסכן חיים שלנו. הבעל שם טוב מתהפך בקברו. סליחה. לא שווה את זה. הם לא צריכים לסכן את החיים שלהם, האלו חיילים. זה המועדון שלנו. סליחה. כי אתה לא שווה את זה. כי אתה שונא אותם. אתה לא מכבד אותם. אני לא שונא. הם בשבילך סוג ב' וזה פשוט משהו שלא מקבל על הדעת. מוציא שם רע לבעל שם טוב. בסדר, אוקיי. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.